המקום שבו נוצר הצליל שמתחיל את שרשרת הוויס בסינתסייזר נקרא האוסילטור. האוסילטור הוא החלק שאחראי לייצור הצליל הגולמי. וממנו מתחיל תהליך עיצוב הצליל שבסופו של דבר יתנגן דרך הרמקולים או האוזניות. בעזרת הפרמטרים של האוסילטור אפשר לקבוע את מאפייני הצליל הראשוניים, כמו הגובה או הפיץ' והרכב הגלים המרכיבים אותו, כלומר הצבע שלו. בסינתסייזר אנלוגי האוסילטור מכונה בדרך כלל VCO, שהן ראשי תיבות של Voltage Controlled Oscillator, ובעולם הדיגיטלי הוא נקרא OSC, או פשוט Oscillator. בפרקים הקודמים ראינו שצלילים מוזיקליים הם אוסף של גלי קול, המורכבים בדרך כלל מגל הפונדמנטל, שהוא הגל שמבטא את התו שנוגן, אוברטונים הרמוניים שהם גלים נוספים שהתדר שלהם הוא מכפלה של תדר הפונדמנטל, ואוברטונים בלתי הרמוניים, שהם גלים שמבחינת התדר שלהם לא מסודרים לפי הסדרה ההרמונית. אם נרצה להפיק צלילים מפורטים ומעניינים, נצטרך ליצור צלילים כאלה בעצמנו על ידי האוסילטור ועל ידי שאר המרכיבים של הוויס בסינתסייזר. ישנם בעולם הסינתזה אוסילטורים מסוגים שונים שיכולים לייצר גלים ברמות מורכבות שונות. הפעם אני אדבר על אוסילטור מהסוג הבסיסי, האופייני לסינתסייזרים אנלוגיים ווירטואל אנלוג, ובהמשך אני ארחיב ואדבר על עוד סוגים. בכל אוסילטור ניתן לשלוט בתדר הגל הבסיסי, הפונדמנטל, בין אם על ידי מקלדת, כיוון ידני על ידי פרמטר או שניהם. הפרמטר לשליטה על גובה הצליל ינוע לרוב בטווח התדר השמיע, כלומר מ-20 הרץ ועד 20 קילו הרץ. כיוון גובה הצליל יכול להיקבע ביחידות של תדרים לפי הרץ ולהיקרא פריקוונסי, או במרווחים של חצאי טונים ולהיקרא פיץ'. במקרים רבים אפשר גם לקבוע את האוקטבה הבסיסית על ידי פרמטר הריינג' או אוקטב. אפשר גם לכוון את גובה הצליל באופן עדין יותר על ידי פרמטר הטיון, המשנה את גובה הצליל ביחידות של סנט, כלומר מאית של חצי טון. הפרמטר השני שנמצא באוסילטור הוא גוון הצליל שנרצה ליצור. בדרך כלל מדובר בבחירה באחת מצורות סטנדרטיות שכל אחת מהן מייצגת הרכב הרמוני שונה, כלומר מספר או מיקום אוברטונים שונה ביחס לגל הפונדמנטל. זו האפשרות המוקדמת ביותר בשרשרת הסינתזה להשפעה על גוון הצליל שנקבל, כך שכל צורה שנבחר תספק לנו נקודת פתיחה אחרת בעיצוב הצליל. בחירה בצורת הסינוס תגרום לאוסילטור לייצר גל אחד ללא אוברטונים, כלומר את הפונדמנטל בלבד. גל כזה יהיה בעל פיץ' ואמפליטודה מובחנים, אך ללא מאפייני צבע או מרקם. זו אבן הבניין הבסיסית ביותר ביצירת צליל, ולכן נצטרך לצרף לגל כזה גלים נוספים כדי להגיע לצבע עשיר יותר, או שנשתמש בו כדי ליצור צליל בסיסי בתדר ספציפי, לדוגמה ביצירת גלים נמוכים ביותר כמו סאב או קיק 808. צורת המשולש מורכבת מסדרת גלים. גל הפונדמנטל ובנוסף אליו אוברטונים הרמוניים במכפלות אי-זוגיות בלבד. לדוגמה, אם הפונדמנטל הוא בעל תדר של 100 הרץ, הגלים הנוספים יהיו בעלי תדרים של 300, 500, 700 הרץ וכו'. בצורת המשולש, כל אוברטון הוא בעל אמפליטודה נמוכה משמעותית מזה שבא לפניו בסדרה, כך שרק האוברטונים הראשונים לאחר הפונדמנטל הם בעלי אמפליטודה מספיק גבוהה כדי להישמע, והשאר דועכים בעוצמתם ובקושי נשמעים. צורת הריבוע מורכבת גם היא מסדרת גלים של פונדמנטל פלוס אוברטונים במכפלות אי-זוגיות, כשבשונה מצורת המשולש, אמפליטודת האוברטונים דועכת באופן הרבה פחות תלול, כך שביצירת סדרה כזו נשמע הרבה יותר גלים בתדרים גבוהים, גם אם הפונדמנטל הוא בעל תדר נמוך. בצורת פולס נוסף פרמטר שמאפשר לנו לשנות את צורת הגל, כך שרוחב הריבוע משתנה למלבן ובכך משתנה ההרכב ההרמוני של הצליל, כלומר הצבע שלו. רוחב צורת המלבן נקרא pulse width, רוחב הפולס. כשרוחב הפולס הוא 50%, המשמעות היא שהצורה שווה ברוחבה, כלומר צורת ריבוע. בכל שינוי של רוחב הפולס מריבוע לצורה אחרת, סדרת האוברטונים המרכיבה את הצליל משתנה, ומתווספים לה גם אוברטונים זוגיים. במצב שבו רוחב הפולס הופך להיות צר מדי, הצליל ייחלש עד שיעלם לגמרי. צורת שן מסור, או בקצרה מסור, היא
היא צורה מורכבת מסדרת גלים של פונדמנטל פלוס כל האוברטונים זוגיים ואי-זוגיים. כמו בצורת הריבוע, עוצמת האוברטונים דועכת באופן מתון ככל שעולים במספר מכפלת התדר שלהם, ולכן צבע הצליל המתקבל מורגש לכל רוחב ספקטרום התדרים, החל מתדר הפונדמנטל ומעלה. בחירה בצורה הזאת תייצר צליל שהוא מראש עשיר יותר מבחינת מספר הגלים המרכיבים אותו, ולכן זו צורה שהשימוש בה נפוץ מאוד.